כאמור, מחאת האוהלים עברה ברחבי הארץ לטונים שקטים הרבה יותר. בקריית שמונה החליטו למרות הכל לקיים את הפגנת השבת. במקום ההפגנה הגדולה שתוכננה, יצאו כאן אמש להפגנה דוממת. רן בר מעוז, כתבנו, הצטרף אל המוחים. כך נראתה ההפגנה אתמול בקריית שמונה. 500 איש צועדים בדממה. אין פסטיבל, אין שירים, אין זכר לחגיגה הגדולה של השבועות האחרונים. השקט של אתמול היה מובן, בזמן שבצומת המצודות צעדו עם שלטים. בבאר שבע נפלו טילים שהרגו אזרח אחד ופצעו אחרים. היו מחשבות על ביטול, אבל בסוף הוחלט שהמחאה חייבת להימשך. האמת היא הפגנה ברגשות מעורבים. במהלך הימים האחרונים אנחנו מאוד התלבטנו אם לצאת להפגנה, אם לא לצאת להפגנה, ובמיוחד באיזה אופן תהיה ההפגנה. אלה ימים מאוד עצובים, לנו כישראלים שחיים פה, ישראלים שאוהבים את המקום הזה. זה קורע את הלב, מה שקורה בדרום, אבל כתושבי הצפון שמכירים את המציאות הזאת מקרוב, אנחנו יודעים שהסיפור החברתי הוא הסיפור האמיתי של מדינת ישראל. זה מה שמפרק את המדינה באמת. מתחילתה של המחאה אי שם לפני קצת יותר מחודש, החשש הגדול של המארגנים היה שאירועים ביטחוניים ישנו את סדר היום הלאומי, והסיטו את תשומת הלב התקשורתית מההפגנות. זה בדיוק מה שקרה אתמול. אנחנו לא מנותקים ולא אדישים מהמצב שקורה במדינה. למרות זאת, המחאה הזאת היא בדיוק הסיבה שהגענו למצב הזה. כל פעם אנחנו חוטפים טילים, וכל פעם אנחנו מתעסקים עם ביטחון, ובגלל זה המדיניות רווחה הוזנחה כאן. ואי אפשר בלי תלונות. הצעדה הגיעה לבסוף לפארק עין זהב בעיר, ושם מצאה לכלוך ועזובה. לא רק שהעירייה לא שלחה נציג רשמי להפגנה, היא אפילו לא דאגה לנקות את האתר בו היא התקיימה. אנחנו הגענו פה אל הבמה, הכל היה שברי בקבוקים, לכלוך מטורף, הזנחה נוראית של המקום, אין חשמל אפילו. אז איך ממשיכים מכאן? את התשובה נדע רק בשבועות הקרובים. הסטודנטים, לא תאמינו, עדיין אופטימיים. הפגנת המיליון היא בתוקף, חד משמעית, ואנחנו במקביל חייבים לזכור ש... במציאות שלנו פה בארץ יכולות גם להיות תקופות כאלה של מצב ביטחוני פחות ברור, והמחאה הזאת חייבת להימשך, ואנחנו אופטימיים.